חשבתי אם לדבר במשהו שהוא קשור להלכה או משהו שקשור לאמונה, משהו שאולי משולב משני הדברים גם יחד. רק אני אספר שפעם ישיבה אחת מפורסמת בירושלים, ישיבה תיכונית, ביקשה ממורי ורבי הרב יהושע ויצמן לבוא ולדבר עם הישיבה לקראת יום העצמאות, אבל שזה יהיה משהו בהלכה, לא משהו בהשקופה, שזה לא יהיה ככה, משהו בהלכה. אז הוא אמר, מה לנסוע ממעלות ועד ירושלים רק כדי לומר משהו בהלכה ולא בעיקר של אמונתנו? אבל הוא אמר, בסדר. כשהוא הגיע לשם, אז הוא אמר, טוב, מעשה בבחור שאמר לבחורה, הרי את מקודשת לי על מנת שעכשיו זה ראשית זמן גאולתנו. אז עכשיו בוא נברר אם עכשיו זה ראשית זמן, ראשית צמיחה גאולתנו או לא. אז ככה אני כמעט חשבתי לעצמי על מה לדבר, כי הרב, ראש הישיבה ביקש ממני לדבר משהו בהלכה, אז אני התלבטתי, אבל אמרתי שנעשה משהו באמצע. אחת השיחות היפות, הנפלאות של הרב צבי יהודה בספר נתיבות ישראל, זה שיחה שגם אחר כך התבהרה בספר כי עין בעין יראו, בהוצאת ישיבת הר המור לעילוי נשמת בוגר הישיבה שלנו, היא השיחה שהוא מסר בשנת תשי"א שנקראת לתוקף קדושת יום עצמאותנו. והייתי רוצה לגוע בכמה נקודות מרכזיות שהרב צבי יהודה קובע שם. והסגנון שלו בשיחה הזאת הוא סגנון מאוד מעניין. הוא סגנון שהוא כאילו השיחה נחלקת לשניים. החלק הראשון זה ברור הלכתי של התקופה ושל המצווה, מצוות יישוב ארץ ישראל, והחלק השני הוא כאילו לא קשור. זה מה בעצם הרוח של התקופה הזאת, מה בעצם נקודת המבט הפנימית על התקופה הזאת, וזה כאילו שני נושאים. והאמת שזה לא ככה, כמו שהרב צבי יהודה מסביר, שזה שאתה מסתכל על שעון. אתה יכול להסתכל על שעון מהצד החיצוני, אתה מסתכל מה השעה, אתה מסתכל על המחוגים, אתה קובע באיזה שעה, באיזה שלב אתה נמצא מבחינת המיקום של השעון. אבל אתה יכול להסתכל על השעון מהצד ההפוך, מהצד הפנימי, אתה נכנס בתוך המערכת ואתה רואה את גלגלי השיניים, איך הם מסובבים את המחוגים של השעון, ואתה מנסה להבין את המהות של התקופה, מה גורם להתחדשה, ברוך השם, מצוות יישוב ארץ ישראל, בסדר גמור, אבל מה כאן גרם לזה, מה כאן הוא הרוח שמאחורי הדברים שקבעו את הצד ההלכה, זה כמו קצה קרחון, זה שהתחדשה פתאום מצוות יישוב ארץ ישראל, זה לא ש... בסדר, 2000 שנה לא היה לנו, עכשיו יש לנו, יש כאן משהו עצום שהשתנה, אז בוא נבחן מהם התהליכי עומק שנמצאים מאחורי העניין ההלכתי הזה, ולכן שני החלקים האלה הם לא שני חלקים, זה חלק חיצוני וחלק פנימי, אם תרצו, זה נפש, רוח ונשמה, זה ההשתלשלות עד שאתה מגיע לתוך של הדברים. הייתי רוצה להרחיב בדברים הפשוטים, שאי אפשר כל כך עכשיו להרחיב בהם בחצי שעה הקרובה, אבל בכל אופן להיפגש עם הדברים האלה, תמיד כדאי להיפגש, כדאי מאוד ללמוד את זה בפנים. מי כאן למד בצורה מעמיקה את הדברים? ברמב"ן מישהו פעם למד בצורה מעמיקה את הדברים? אז זה תמיד כדאי. הרמב"ן בהוספות לספר המצוות לרמב"ם, מצוות עשה שלדעת הרמב"ן, הרמב"ם היה ראוי למנות אותם ומשום מה הוא לא מנה אותם. אני לא יודע מי ניסח שם את הניסוח מצוות עשה ששכח הרמב״ם לדעת הרמב״ן, זה ניסוח כזה מאוד משונה, מאוד מוזר להגיד שהרמב״ם שכח מצוות מסוימות. אתה יכול להגיד שיש לך ויכוח איתו, זה לא ניסוח של הרמב״ן כפי הנראה, וזו המצווה הזאת של מצוות יישוב ארץ ישראל. אני רק אקדים ואני אומר שאני כרגע עוסק בניסוחים ובקביעה של הרמב״ן. כמובן שברמב״ם זה לאין ארוך הרבה יותר, לעניות דעתי, מאשר מה שמופיע ברמב״ן, וזה שהוא לא מנע זה בגלל שזה הרבה מעבר למצווה פרטית, וזה מוכרח לפחות בכ-10 מקומות בכתבי הרמב״ם, אבל אנחנו כרגע נעסוק רק במשקפיים הפשוטות של הרמב״ן. אומר הרמב״ן,
שנצטוונו לרשת הארץ אשר נתן האל יתברך ויתעלה לאבותינו, לאברהם, יצחק וליעקב, ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. זו הגדרה קונקרטית, פשוטה, מאוד מאוד חתוכה. יש מצווה לרשת את הארץ. מה זה לרשת? לכבוש. ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות. עלה רש זה עלה וכבוש. ומה זה לא נעזבה ביד זולתנו מן האומות? שלא נפקיר אותה, או שלא נמסור אותה, או שלא נעזוב אותה, והיא תהיה אך ורק בשלטוננו. זו מצווה חיובית, מעשית, לשלוט בארץ ישראל. עצם השלטון היהודי בארץ ישראל הוא המצווה. הרמב"ן כאן לא כותב אם זה דמוקרטיה או שזה שלטון מונרכי, שלטון מלוכני, זה לא... זה אולי רלוונטי למצוות מינוי מלך. האם התורה מתכוונת אך ורק לשלטון של מלוכה, או אולי כל שלטון, אפשר להיים בדברי הנציב על הפסוק שם, אז תשים עליך המלך, אבל העיקרון כאן זה עצם השליטה, ולא אופי השלטון. והוא מראה את זה בפסוקים שנאמר, והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה, והתנחלתם את הארץ וכולי, וראיה שזו מצווה, כי כתוב בעניין מרגלים, עלה רש, כאשר דיבר השם אלוהיך לך, אל תירא ואל תחת, זה ציווי, זו לא הבטחה. הוא ראה שזה מצווה ולא הבטחה. וזוהי שהחכמים קוראים אותה מלחמת מצווה. כמו שאומרים חז"ל, מלחמת יהושע לכבוש דברי הכל חובה. זאת אומרת, עצם הכיבוש זו המצווה, וממילא זו ההגדרה הבסיסית של מלחמת מצווה. מלחמת מצווה, אנחנו מכירים שזה או עצם כיבוש ארץ ישראל, או ההגדרה האלטרנטיבית שהרמב״ם אומר גם כן, שזה עזרת ישראל מיד צר. או מלחמת הגנה, או מלחמת כיבוש ארץ ישראל. כל המלחמות שהיו לנו מאז, כמעט כל המלחמות, הם בכפליים, גם מלחמת כיבוש וגם מלחמת עזרת ישראל מיד צר. לפעמים זה היה רק עזרת ישראל מיד צר, אבל המלחמות הראשונות בוודאי שהיו מלחמת כיבוש וגם עזרת ישראל מיד צר. אומר הרמב"ן, אל תטעה, אל תחשוב שהמלחמה, המצווה של המלחמה, זו מצווה נגד עובדי עבודה זרה, נגד העמי כנען. זאת אומרת, אין לנו עניין עם הארץ, יש לנו עניין שלא יהיו עובדי עבודה זרה בארצנו, כמו שלכאורה אפשר לטעון בדעת הרמב״ם שבספר המצוות, במצווה קופי זין, אומר הרמב״ם שיש מצווה, ככה לכאורה הוא מגדיר את המצווה כמלחמה בעמי כנען. אומר הרמב״ן, אל תשתבש ותאמר כך, כי המצווה הזאת היא המצווה במלחמת, כבר, אל תתביא ותאמר כי המצווה הזו היא מצווה במלחמת שבעת עממים. כי כתוב שמה, החרם תחרימם. אין הדבר כן. שאנו נצטווינו להרוג האומות ההם בהי לחמה ממנו, ואם רצו להשלים, נשלים עמהם, ונעזבם בתנאים ידועים. אבל הארץ, לא נניח אותה בידם, ולא יביע זולתה מן האומות בדור מן הדורות. זה נכון שיש לנו מצווה להילחם בשבעת העממים, אבל המצווה לא נגמרת כאשר גמרנו להילחם בהם. זאת אומרת, נניח, בוא ניקח דוגמה, שתי אופציות. אופציה ראשונה, גמרתי את מלחמת שבעת העממים, בסדר גמור, עכשיו אני יכול להפליג לאמריקה. או אלטרנטיבה, אופציה נוספת, אחד משבעת העממים ברח לאפריקה, כמו שהיה עם הגרגשי. אז אני לא צריך לרדוף אחריו לשם. כי המצווה היא, אמנם יש מצווה לבאר עובדי עבודה זרה מארץ ישראל, לו הדבר בידינו, אבל זה לא המצווה של כיבוש הארץ. המצווה של כיבוש הארץ היא מצווה עצמאית. לכן אומר הרמב"ן, שאנו נצטווינו להרוג אומות וכולי, ואם רצו להשלים, נשלים עמם. דבר ראשון, אם... לא. דבר ראשון, אם האומות מקבלות על עצמם שבע מצוות בני נוח, ואם האומות רוצות להשלים, הרי שלוש אגרות שלח יהושע, אחת מהאגרות זה הרוצה להשלים, ישלים.
הרוצה לברוח, לברוח, והרוצה להילחם, להילחם. גבעונים. מה? הגבעונים. כמו, הגבעונים עשו הערמה, כי זה כבר היה אחרי, עברו את, את, את המועד. אבל באופן עקרוני, כן? ונעזבם בתנאים ידועים, אבל הארץ לא נניח אותה בידם, ולא ביד זולתה מן האומות בדור מן הדורות. וכן יברכו האומות ההם מפנינו והלכו להם, כמו עם הגרגשי, ונתן להם הקדוש ברוך הוא ארץ טובה, כי הארצם זו אפריקה, ונתבנו, אנחנו לא צריכים לרדוף אחרים לשם. אף על פי כן שהם הלכו לשם, נצטווינו אנחנו לבוא בארץ ולכבוש המדינות ולהושיב בשבטנו. וכן אחרי אחריתנו העממים הנזכרים, אם רצו אחר כך שבטנו לעזוב את הארץ ולכבוש להם את ארץ שינה ועוצר תשור, אוקיי, כבשנו את ארץ ישראל, הרגנו את כל שבט עמי כנען, בוא עכשיו נשב בלא יודע מה, בארץ מואב, בארץ סיחון, בארץ לא יודע, הצפון זה ארץ ישראל, בארצות אחרות לא. וזה אומר הרמב"ן, זה מה ששאלו, ואם, ואמרו, ואם תאמר מפני מה כיבש דוד ארם נהריים וארם צובה ואין מצוות נוהגות שמה, הרי דוד המלך ערך כיבושים נרחבים צפונית מזרחית לארץ ישראל, ארם נהריים וארם צובה, אז למה, ולמה המצוות אינם נוהגות שם? הרי כתוב כל המקום אשר תדרוך כף רגליכם בו לכם נתתיו, עונה הגמרא, דוד עשה שלא כתורה. התורה אמרה, מי שתכבישו ארץ ישראל, תהיו רשאים לכבוש חוץ לארץ. והוא לא עשה כן. הוא כבש שטחים מעבר לארץ ישראל, עוד לפני שהוא שלמה המשימה בארץ ישראל, הרי יבוסי עוד לא נכבש בתקופה הזאת, ולכן לא נוהגות שם מצוות מהתורה. רואים שההתייחסות היא לדוד המלך, כבר אחרי כיבוש יהושע. זאת אומרת, העניין הוא לא קשור דווקא לעמים, אלא קשור לעצם הכיבוש של ארץ ישראל, שהיא צריכה להיות בידינו תמיד, אומר הרמב"ן, הרי שנצטווינו בכיבוש בכל הדורות. אני רק רוצה לסכם את היחידה הראשונה של הרמב"ן. הרמב"ן קובע שיש מצווה שהיא לא קשורה לשבעת העממים, היא קשורה בעקיפין, כי זה דרכם אולי יעבור, אבל המצווה היא, אין לנו עניין עם שבעת העממים. יש לנו עניין שלו יהיה עובדה ודה בארץ ישראל, אבל אם אותם שבעת העממים ילכו לאפריקה, כמו שאני לא רודף אחריהם, יש לנו עניין לשלוט בארץ ישראל, וממילא זה אולי דורש להילחם, זה גם לא מחייב להילחם. האם מצוות הכיבוש מחייבת מלחמה? מחייבת קנייה שלהם. מחייבת? קנייה שלהם, לא חייבת. הם לא נכנו, הם ברחו. העניין הוא לא איתם. זאת אומרת, העניין הוא לא עם הגויים, העניין הוא לא עם שבעת עמי כנען, העניין הוא שלי עם הארץ, שהארץ תהיה כבושה על ידי, תחת שלטוני, זו המצווה. אם צריך להילחם, נילחם, אם צריך לקנות, כמו שקנה דוד את גורן לבנה היבוסי, נקנה. אם אין אף אחד עם מי להילחם פה, אז אני כובש את האדמה, אני כובש את השטח, אני שולט ומפתח את הארץ. ואני דואג שהארץ הזאת לא תהיה ביד זולתנו מן האומות, אלא תחת שלטוני, תחת בעלותי, תחת השלטון והפעולה שלי, וגם שהיא לא תהיה שממה. יש את המצוות, שהיא מצווה אחת, לשלוט בארץ. מה זה לשלוט בארץ? עצם השליטה וההפרחה של השממה וההתיישמות בארץ ישראל, זו המצווה מדאורייתא. שאלות. למה יהושע שלח את שניים וחצי השבטים לשבת בעבר הירדן המזרחי? כי ארץ הרי עדיין לא נכבשה כולה. קודם כבשו את כולה. הם לא כבשו את כולה, עדיין היו חסרים. יש הרבה שטחים בשם הקדוש. לא הבנתי. עם ישראל, תסתכל ברמב״ם בתחילת הלכות תרומות. הוא אומר, משה רבנו, יהושע, חילק את כל הארץ, ועכשיו כאילו יש מגמה, יש יעד אסטרטגי ארץ ישראל כולה, ועכשיו הוא אומר, שבט שמעון, אתה תהיה ממונה על כיבוש השטח הזה, שבט יהודה וכו'. זה כיבוש כללי, כלל ישראלי, שהוא לוקח הרבה שנים. הם חזרו אחרי 14 שנים, כאשר את שאר הכיבושים שלו היו עד ה-14 שנים, ארץ ישראל בגדול נכבשה אחרי 14 שנים. אי אפשר להשאיר אותם כל כך הרבה זמן. אז בפועל עשו חלוקה של גזרות, ועכשיו אני נותן, אתם תחזרו לגזרה שלכם, ויהיו אחרים שיתפלו במסגרת כלל ישראלית בגזרה שלכם. ככה מגדיר את זה הרמב״ם בתחילת הלכות תרומות. אבל 14 שנים הם היו. זה...
אני לא יודע איך, איך, איך אפשר לעזוב משפחה 14 שנים. כן? זה כמעט כמו רבי עקיבא. ממשיך הרמב"ן ואומר שיש עוד מצווה. זאת אומרת, גם הכיבוש זה מצווה בכל הדורות. כי עובדה שאני מדבר על מלחמת יהושע, אני עובר אצל דוד, זה דבר שממשיך. זה 480 שנה מיהושע ועד דוד. המצווה היא מצווה מתמדת. זה מצווה כשיש שלטון, זאת אומרת כשיש מלך דווקא, לא? זו שאלה טובה, זו שאלה מצוינת. התשובה היא לא, וכן. זאת אומרת, המצווה היא מצוות עשה לדורות. כמובן שמי מצווה? שנייה, אתה יודע מה, אתה שואל, לא חייב, אתה שואל שאלה טובה. מי מצווה? אני, אתה, מי מצווה? העם. מי זה העם? המנהיג. הציבור. כלומר, הציבור, ויש מי שמושך בחוטים, יש מי שמנהיג את הציבור. זה מצווה על הציבור, ובפועל זה מצווה שהמנדט למימוש המצווה זה על השלטון, קרי המלך, קרי השלטון. כמובן שאם השלטון לא רוצה לכבוש, ואני רוצה לתפוס גבעה בעבר הירדן המזרחי. בא לי. למה? כי זה ארץ ישראל, לא? אז זה לא המצווה. המצווה היא שעם ישראל ישלוט. וזו מצווה שמוטלת על המלכות, על השלטון. ממילא, יש כאן עוד דבר. מה קורה כאשר אין שלטון? עם ישראל בגלות 2000 שנה. זה לא שהמצווה לא שייכת. המצווה שייכת בצד העקרוני, ואינה יכולה להתממש בצד המעשי. זה כמו שמישהו שהוא אנוס ולא יכול לקיים מצווה, זה לא אומר שאין חלות של המצווה, אין, שהמצווה לא שייכת, שהמצווה היא לא נוהגת לדורות. המצווה נוהגת לדורות, רק כאשר אין שלטון ואין יכולת לשלטון, אחד מהשניים, אז המצווה לא יכולה להתממש במציאות. אבל לא שהמצווה ירדה מהמפה של תרי"ג מצוות. זה אולי לא דוגמה הכי טובה, אבל נניח שיהודי נמצא באירופה ואין לו ארבעת המינים בכלל בכל אירופה, כי הם צריכים מקומות חמים. יהודי נמצא, כן, בצפון ואין לו שם, אז מה קורה? אז הוא יגיד אין מצווה? יש מצווה, רק אני אנוס, אונס, רחמנא פטרי. אז עם ישראל היה אנוס במשך 2000 שנות גלות. או אם לחילופין, השלטון אומר, תשמעו, בוודאי, אני אשאל שאלה כזאת. נניח שהרמב"ן היה קם לתחייה עכשיו, והיינו אומרים לו, כבוד מורנו ורבנו הרמב"ן, שאלה מהרב רפי פרץ, האם, או מרמטכ"ל, כן, בני גנץ, הוא שואל, האם לתקוף חזיתית את ירדן, סוריה ועוד אי אלו מקומות בצפון ובדרום? מה הוא יגיד? מה פתאום? אתה שלומד. מי שעונה תשובה כזאת, זה לא שייך, זה לא שייך, זה לא שייך. אני אתן דוגמה. הרמב"ן בהוספות, רגע רב, למה זה לא שייך? כאילו, בגלל השלטון שהוא לא מספיק שלטון? לא, בגלל שזה לא, אתה לא מסוגל. אין לך יכולת ביצועית. יכולת ביצועית היא תלויה בהמון המון תנאים ונתונים. החוזק, המצב המדיני הבינלאומי, החוסן הכלכלי, כי אתה לא תצליח להישאר במלחמה, נניח שהכל בסדר, ויש לי יכולת, בסדר? ויש לי יכולת להכריע ולעשות מה שאני רוצה. אבל כמה זמן מדינת ישראל יכולה להחזיק במלחמה בלי עזרה, בלי עזרה של בלי העורף או הגב של ארצות הברית, כלכלית. זה לא שייך. אני אתן דוגמה, זה כדי להבין, כי הרבה אנשים חושבים כל מיני מחשבות, בעיקר בחורים צעירים, אבל גם רבנים מבוגרים, חושבים מחשבות ילדותיות. מה הכוונה? אני אתן דוגמה. הרמב"ן קובע, הוא מסתפק, אבל נראה לו, שיש מצווה לשאול בורים ותומים, מצווה בתורת מצוות, והרמב"ם לא מנע. גם את זה הוא אומר,
במצוות תתוו, זה מצווה ד', במצוות תתוו, הוא כותב, יש לי מצווה מסתפק עליי, אבל נראה לו שזה ככה, שיש מצווה לשאול בורים ותומים. מתי שואלים בורים ותומים? מלחמת רשות או מלחמת מצווה? למה אתה אומר את זה? כי צריך לראות אם זה, אם זה כדאי, זה... אוקיי, בסדר? מלחמת מצווה אין שאלה בשבילה. מאיפה אתם באים? בגמרא, גמרא. איפה בגמרא כתוב על שאלה בירורים ותומים? הגמרא, גם בברכות וגם בסנהדרין. תחילה מסר ברכות, בדף ד', על דוד המלך. מה? כן, אבל הגמרא מדברת שם על הסדר, שיועצים באחיתופל ונמלכים בסנהדרין ושואלים בירורים ותומים, ומביאה זו רשימה של פסוקים. ושם היא מדברת על מלחמת רשות, לכאורה. הרמב"ן אומר לא, גם מלחמת מצווה. למה? אולי זה לא הזמן? תורה, איפה כתוב בתורה שאלה בירורים ותומים? ולפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל לו במשפט האורים והתומים. למי זה נאמר? יהושע. ולפני אלעזר הכהן יעמוד ושאל לו במשפט האורים והתומים. יהושע צריך לשאול בירורים ותומים, למה? מלחמת מצווה. גם מלחמת מצווה צריך. אני ממש לא מבין. אם יש מצווה לכבוש את ארץ ישראל, מה שייך לשאול תורים ותומים? ונלך תורים ותומים יגידו לא. יגיד, תלכו הביתה, לא בשמיים לי, כמו רבי יהושע. לא? דוד המלך נניח ישאל, האם לכבוש את, לא יודע מה, איזשהו חלק בארץ ישראל לא כבוש בתקופתו, או יהושע. וההורים יתומים יגידו לו, לא. דוד המלך יגיד לעצמו, תגיד, אני נורמלי, למה שאלתי בכלל? ואחרי ששאלתי, אני לא מקבל את התשובה הזאת. לא בשמיים היא. הרב פוסק הלכה למעשה, כמו רבי יהושע, נכון? מה אתם אומרים? השאלה אם ההורים יתומים יגידו לא בכלל. איך? השאלה אם ההורים יתומים יגידו לא בכלל. בשביל מה צריך לשאול בהורים יתומים? אתה לא שואלים מה זה מה שאומרים? לא. כאילו שאתה לא יוצא מלחמה לפני מלחמה. כל מלחמה הבאה היא בידיים מהשם כבר. לשאול איך ומתי. אולי. אולי. אבל מה מתחבא מאחורי האמירה הזאת? שאולי זה לא הזמן המתאים. יפה. זה פשוט. בהלכה של משפט כתוב, איך ההורים יתומים קוראים בתורה הלכה של המשפט. איזה משפט? אומר בתרגום לנתן, חושן דיניה, דבי מהודה יד דינהון די ישראל, דאיתקס יאן מן דייניה. שבו מודיעים לישראל את הדינים המחוסים מן הדיינים. מה זאת אומרת? מומחי הצבא, אחיתופל, מומחי הצבא, האסטרטגיים, חיל המודיעין, יודע את מה שהוא יודע. המדינאים יודעים את השיקולים הריאליים החיצוניים. הסנהדרין יכולים להעריך את המצווה על פי התורה. אם זה בגבולות או לא בגבולות, יקבעו אם זה מלחמת מצווה או לא מלחמת מצווה. מה כולם לא יודעים? מה נמצא מאחורי הקלעים? לדוגמה, מה המשקל הרוחני של עם ישראל כרגע? האם הוא יזכה או לא יזכה לסייעת הלשמיה? לדוגמה, לא יודעים את כל התחכומים שנמצאים מאחורי הקלעים של האויב? זה נביא צריך לדעת. זה נביא יודע. נביא יודע אם זה מתאים, נביא יודע אם אתה תצליח או לא תצליח. זה, מלחמת מצווה זו הגדרה, זו הגדרה עקרונית. השאלה היא אם היא ישימה או לא ישימה. זה רק ריבונו של עולם יודע. האדם לעולם אין לו דיין אלא מה שאליו רואות. גם הסנהדרין, השיקולים שלהם הם רציונליים על פי התורה. זה לא שיקולים רוחניים, הם לא יודעים. הם יכולים להעריך. לא התכוונתי לדבר על זה, אבל זה חשוב. זה חשוב לדעת. אולי זה אבל מביא אותנו בדלת האחורית לפנים הנוספות של הרב צבי יהודה.
תעברו לעמוד השני, עכשיו זה בקיצור. הגמרא בבבא מציעא, בדף ק"ו, ונראה את זה באמצע השורות, בשורה השלישית, רב ששת. רואה שהיה רואה, והניח את עדרו, הוא בא לעיר. ותוך כדי שהוא בא לעיר, עדת זאבים טרפה, אריה דרס את הצאן. אין אומרים אילו היה שם היה מציל, אלא עומדים אותו. אם יכול להציל, חייב, ואם לאו, פטור. רואים? האם, נניח, בוא נצייר שהיית נשאר שם הבאים. היית נשאר שם במראה. היית מסוגל להתמודד או לא היית מסוגל להתמודד? לא אומרים לו, לא, אם היית זה היה בסדר, היית מסתדר. לא, צריך לאמור, הלכה פשוטה. שואלת הגמרא שאלה מוזרה קצת. למה? נגיד לו, תשמע חביבי, דוד המלך. מה, הוא היה כזה בריון? אבל קרה לו נס, הוא הצליח להילחם עם האריה ועם הדוב. אולי אם אתה היית שם, היה מקיים בך גם את הארי גם את הדוב. יקעב דרך. אולי אם היית שמה, הקדוש ברוך הוא נותן לך כלים איך להתמודד עם המצב, למרות שבנוהג שבעולם, בנורמה אתה לא ראוי לזה. אולי זה היה קורה. אז זה אשמתך שאתה עזבת. מי יודע מה היה קורה אם היית נשאר? אומרת הגמרא, לא, אי אפשר להגיד דבר כזה. למה? כי הוא היה אומר, אם אתה מדבר איתי מה היה קורה, אולי אם הייתי נשאר הייתי ראוי, אז למה לא קרה לך נס כמו עם העיזים שהביאו דובים בקרניים שלהם עם אלישע, רבי חיים בן דוסה? משום שאומר לו הרואה לבעלים, אתה אומר אם לא הייתי שם היה מתרחש לי נס, אולי לך היה מתרחש נס, למה לך לא התרחש נס? כמו רבי חיים בן דוסה שהעיזים היוו את הדובים בקרניים, אז למה לא התרחש לך נס והעיזים שלך נלחמו באריה או בזאב? אז לא מדברים על ניסים, מדברים רק על השיקול הרציונלי הפשוט. אומרת הגמרא, זה לא דחייה. למה? כי אולי לנס קטן אפשר לצפות. לנס גדול לא מכניסים את זה בשיקולים. מה זאת אומרת? להגיד לך, אם היית שם, היית מסוגל להתמודד עם האריה או עם הזאב באיזושהי דרך, זה לגיטימי. זה במסגרת הלגיטימציה של הציפייה מהבן אדם. אבל נס גדול, נס שהוא לא במסגרת הטבע, שהעיזים ילחמו בזה, זה אני לא מצפה. אומרת הגמרא, אתה יודע מה? באמת קשה, קשה. מה רואים פה? רואים פה, זאת אומרת, רואים פה, לא, בלי להיכנס לתוך העניין ההלכתי, אבל בהגדרות של העניין ההלכתי, רואים פה דבר מאוד מעניין. רואים שהגמרא קוראת להתמודדות עם אריה או עם זאב, איך היא קוראת לזה? נס. יש נס גדול ויש נס קטן. יש נס טבעי ויש נס על טבעי. שהעיזים יתמודדו עם האריות זה נס לא טבעי. שבן אדם מתמלא רוח של גבורה, זה נקרא נס טבעי. אומר התוספות במקום, שואל שאלה מאוד מעניינת ותשובה עוד יותר. אומר התוספות, רק רגע, יש בגמרא בבבא מציעא, כתוב ככה, אריה שבא וזאב ודוב שבא, זה אונס. למה זה אונס? כי הבן אדם ברח, אז זה אונס. אומרת הגמרא, לא, אולי לא היית צריך לברוח. אולי היית צריך להתמודד איתם, תתחיל להתמודד איתם, ואז תראה שאולי אתה מנצח. אומר התוספות, זה אי אפשר לצפות דבר כזה. מה אומר התוספות? שימו לתקרות המילים שלו. כיוון שהיה שם ולא בא לרוח גבורה, הוא לא יכול לומר שהקדוש ברוך הוא היה עושה לו נס. אבל כאן, אם הבן אדם היה נשאר שם, אולי היה בו רוח גבורה ודעת להילחם, ואז היה מתקיים בו גם את הארי וגם את הדוב יקעב דרך.
זה נפלא מה שאותו סוט אומר. הוא אומר, בן אדם שהיה בסיטואציה, רעז, עדת זאבים מתקרבת, במקום לקחת אבנים, במקום לקחת מקלות, במקום לשרוק ממש רוקית, במקום לא יודע מה לעשות, ברח, זה טבעי, זה לגיטימי. זה אונס. אבל, אם הוא לא היה שם, אני יכול להגיד לו, חביבי, תשמע, יכול שאם היית שם, היית יכול להתמודד. למה? כי כאשר אתה נמצא בסיטואציה ואתה מקבל רגליים קרות, בסדר, זו התנהגות אנושית. אבל, אם אתה לא היית שם, יכול להיות שהיית מתמלא רוח גבורה. זה אומנם לא נורמלי, זה לא תופעה טבעית, אבל הרוח גבורה יכול להיות שהיית מתמלא. אומר התוספות, מה שהגמרא אומרת, היה מתרחש נס, למה זה נקרא נס? זה נקרא נס כי אני לא מצפה מבן אדם, בן אדם שראה זאבים וברח, הוא בסדר גמור, הוא לא משלם, שום דבר שאומר על זה. אבל הגמרא אומרת, אם היית שם, היה יכול לקרוא לך נס. מה זה נקרא הנס? זה שהיית מתמלא רוח של גבורה, זה הנס. לא רוצה להאריך, אבל תסתכלו ברמב״ם, בפרקי הנבואה, בחלק ב', פרק ממהי, אומר הרמב״ם שיש 8 מדרגות בנבואה. מה זה המדרגה הראשונה של הנבואה? כאשר אדם מתמלא רוח של גבורה לעשות מעשה גדול, חורג מדרך הרגיל, חורג מדרך הטבע, והקדוש ברוך הוא עוזר בעדו. כמו איך? כמו יוסף. מה עוד? הוא מנותן שם הדוגמה של יוסף. שמשון. יפתח. כתוב שם בתחל רוח אלוהים לפעמו. מה, הוא היה נביא שמשון? הראש הוא היה לפעמים צד מקומות אחרים, אנחנו יודעים את זה. יפתח. מה, הוא היה אוי בצדיק? לא בדיוק. אבל כתוב גם עליו שרוח השם. וגם גדעון, וגם אחרים. אומר הרמב״ם, גם הרמב״ם, תקראו רק את המילה הזאת, ברמב״ם, בשתי שורות של הפסקה האמצעית. וכן נלווה אל דוד, כמו זה הכוח אחר שנמשר בשמן המשחה, כמו שאמר הכתוב, ותצלח רוח השם אל דוד מהיום ההוא ומעלה, ולזה יתגבר על הארי והדוב והפלישתי. מה זאת המדרגה הזאת? תקראו את השתי שורות הראשונות, שילווה לאיש עזר אלוהים, שיניעהו ויזרזהו למעשה טוב גדול, כהצלת קהל יישובים מקהל רעים, או הציל חשוב וגדול, או השפיע טוב על אנשים רבים, וימצא מעט שמאל הזה מניע ומביא לעשות, וזאת יקרא רוח השם. אני רוצה לסיים, הנביא אומר, נותן נשמה לעם עליה והרוח להולכים בה. הנשמה והרוח הישראלית היא פה בארץ ישראל. בהי באייר, מה קרה בהי באייר? שני דברים קרו בהי באייר, אבל זה שני דברים שהם אחד. ההכרזה על העצמאות הישראלית בארץ הקודש, אז ההחזרה של המצווה הציבורית הזאת לעם ישראל. מצווה שלא הייתה 2000 שנה. זה לא סתם עוד מצווה פרטית. זו מצווה הכי כללית שאפשר לקרוא עליה, מצווה כללית. אבל האם זו רק חזרה של מצווה? אתם יודעים שהסיפור אומר, לא סיפור, זה עובדות, שבן גוריון שאל את הקמב"ט של ההגנה, יגאל ידין, שאל אותו, תגיד לי, אני יודע שאנחנו מכריזים, לסיום המנדט מכריזים, אז פורצת פה מלחמה עקובה מדם. מה הסיכויים שלנו לשרוד? מה התשובה שלו הייתה? אמר לו 50-50, 50%. הרי זה לא נורמלי. מה שהיה זה לא נורמלי. כמה מטוסים היה לעם ישראל? שני פייפרים. לא בדיוק מטוסי קרב. הם צריכים לזרוק את הפצצות משם. משוריינים, טנקים, מה נתחר שפה? ולאויב, זה לא כמו היום, אבל היה להם המון. וכלי נשק, הקרבות בנגב, מצרים, סוריה, זה משהו לא יאמן, איך אנשים יחזיקו מעמד בכלל. על מה שמחת, בן גוריון, אתה מנהיג חסר אחריות לחלוטין.
בעצם, בכלל השאלה, למה היא בעייה? בסיום המלחמה. לעשות יום העצמאות. אומר הרצב יהודה, ההוא יום הדקה גרים. זה היום. הנס! זה, כמו שאומר התוספות, הרוח של הגבורה והדעת להילחם. הנס זה אותו רוח שליוותה את גדעון ואת שמשון ואפילו את דוד ואחרים. אומר הרמב"ם, רוב השופטים והמלכים של עם ישראל. זה הנס. שאנחנו, עם ישראל, שהיה במשך 2000 שנה נתון למרמס, האופי היהודי שהיה למטה, בשפל, בקרקע, היכולת הזאת להתנער, היכולת הזאת לעמוד מול כל העולם, היכולת הזאת לעמוד מול השיקולים הרציונליים, היכולת הזאת לעמוד מול המציאות הקשה, המסובכת, הלא נורמלית, ולהגיד, אנחנו פה, נגד כל העולם. היכולת הזאת להציר הצרה כזאת, זה נס עצום. המצווה הזאת שאנחנו שולטים, הנס הוא שהיהודי מרגיש שהוא יכול לשלוט. שהיהודי מרגיש שמתאים לו לשלוט בעצמו, במציאות. שהוא בן אדם. 2000 שנה היינו אבק אדם. מבחינה רוחנית לא. מבחינה שלטונית, מבחינה פיזית כן. וזה הנס הגדול. נותן רוח, נותן נשמה לעם עליה. והרוח להולכים בה, והרוח הזאת היא רוח אלוקית. בן גוריון, אם הייתי אומר, תשמע, הקדוש ברוך הוא איתך, לא יודע מי זה הקדוש ברוך הוא. כן, הבטחות, הוא דיבר על הבטחות, התנ"ך הוא הקושן שלנו. אבל באמת הוא לא. הוא היה רחוק מזה, לחלוטין רחוק מזה. גם הרצל היו רחוקים מזה. גם ז'בוטינסקי רחוק מזה. אבל מי שנותן את הרוח, מי שגורם את ההתנערות, זה הקדוש ברוך הוא. ואני אסיים במשפט הידוע, אבל צריך לחשוב עליו. זה היום עשה השם, נגילה ונשמחה בו, שואלים חז"ל, מי זה בו? בו זה ביום, או בו זה בקדוש ברוך הוא? והגמרא מכריעה שזה הקדוש ברוך הוא. מוכיחה זה מהפסוק. מה זאת אומרת? מהי נפקא מינה? אם אתה אומר זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו ביום, אני שמח ביום. נו, יש הרבה דברים שאפשר גם, הרב איינטל אתמול דיבר בכיוון אחד, אני בטוח שאפשר גם לדבר בכיוון אחר, שאפשר לראות גם הרבה חסרונות. אנחנו לא כפויות טובה, אבל אפשר גם לדבר על הרבה חסרונות. אז הלב שלי לא מתמלא כזאת שמחה לרגל החסרונות. הרוחניים וכל מיני דברים. אבל אם אתה אומר, טוב, תעזוב שנייה, אין לי כרגע עסק עם הרצל ולא עם בן גוריון ולא עם ז'בוטינסקי ולא עם אף אחד אחר. יש לי עסק עם הקדוש ברוך הוא. מי כאן מחולל את התהליך של הגבורה הזה? מי כאן מחולל את התהליך של הקמת המדינה? איפה הקדוש ברוך הוא נמצא? הוא נמצא במחילה במאה שערים, הוא נמצא שם. אבל בעיקר הוא נמצא שם או נמצא בירושלים? זו שאלה לא פשוטה. והתשובה הברורה לחלוטין. הקדוש ברוך הוא נמצא עם כלל ישראל. והקדוש ברוך הוא זה שחולל את המלחמות, והוא זה שהקים את המדינה, והוא זה שהרים את הרוח, והוא זה שרוצה שאנחנו נמשיך להרים את הדגל. נגיד למשמחה בו, בקדוש ברוך הוא שנמצא מאחורי הדברים. כי זה הנס. הנס שהקדוש ברוך הוא הרים אותנו משפל. הנס שהקדוש ברוך הוא הביא אותנו למצב כזה של גבורה, של חזרה לעצמאות שלנו. ולכן, זה המקור לשמחה. המקור לשמחה זה שהחזרה הזאת לשלטון ולתוקף ולגבורה, זה הקדוש ברוך הוא פועל דרך הנשמה שלנו, רק הוא מצפה שגם אנחנו נביא את זה לידי ביטוי גם בהכרה הנפשית שלנו. יום טוב.